זה מבחינתי הוכחה. זה מבחינתי הוכחה, אם עכשיו הוא מישהו ויגיד לי, תשמע, כסף לא שווה עושר, לא תשמע, הסטטיסטיקה של סטטיסטה אומרת אחרת. אז הנה, יש לנו פה משהו של 2023, דוח של סטטיסטה מעודכן, שלמעשה הוא מוצא קשר בין מדינות שבהם התמ"ג, התוצר מקומי גולמי, ככל שהוא גבוה יותר, ככה העושר באלף גבוה יותר. זאת אומרת, ככל שהעושר בעין גבוה יותר, ככה העושר באלף גבוה יותר. נכון שתמיד יש את המקרים המיוחדים, היוצאים מן הכלל, חד משמעית נכון. ועדיין, אם יש היום בו מישהו ויגיד, שמה, זה עם כל מיני משפטים, עם כל מיני ככה נוסחאות וסיסמאות, זה פחות יתפוס. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים פה היום על עובדות. בסדר? זה ממש בגדר עובדות. מצאו פה קורלציה של 0.69, שזה גבוה מאוד, כאילו 1 זה 100%. בסדר? קשר של 1, של 1.0, זה אומר 100% קשר. זה אומר בכל פעם יש... אז אנחנו רואים פה למשל את אפגניסטן, שמדד העושר שלה נמוך מאוד, שימו לב צד שמאל הכי למטה, ומבחינת גם המלאג, לא המלאג, התמ"ג, סליחה, תוצר מקומי גולמי, הוא גם נמוך. אנחנו רואים בהמשך את הונג קונג, שימו לב את הונג קונג בהמשך, התוצר המקומי גולמי גבוה, התמ"ג גבוה יותר, והעושר גם גבוה יותר. אנחנו רואים את ארצות הברית, אנחנו רואים את ליכטינשטיין. זאת אומרת, ממש רואים פה קשר ישיר, עובדתי, אם מישהו אומר לכם, הנה, כסף לא שווה עושר, תגידו לו, לא, סתם, אני צוחק. ברור שאפשר להיות מאושרים, גם בלי כסף. עכשיו, חייבים רגע להבין משהו. השאלה אם כסף גורם לאנשים להיות מאושרים יותר, זה שאלה שנשאלת כנראה מאז המצאת המטבע הראשון. האינפוגרפיקה שאנחנו רואים פה של סטטיסטה מנסה לתת לכך תשובה. בקרף ניתן לראות את הניקוד שהשיגו המדינות במדד העושר העולמי, ציר X. ומצד שני, התמ"ג, אוקיי? תוצר מקומי גולמי לנפש, זה ציר ה-Y שאנחנו רואים. כפי שעולה מההתפלגות המדינות על פי הנקודות הירוקות וקו המגמה האדום המתאים, קיים מתאם, קיימת קורלציה, לא מפתיעה בין השתיים, בין המשתנים. ככל שהתמ"ג לנפש במדינה גבוה יותר, כך היא נוטה לצבור יותר נקודות במדד העושר העולמי. חברים, זה 0.69 מתוך 1, זה קשר חזק מאוד, חזק מאוד. זה מייצג קשר חזק, עם זאת יש סטיות וחריגים, לדוגמה, התמ"ג לנפש של הונג קונג עומד על 49,700 דולר, הוא גבוה יחסית, אך ציון מדד העושר שלה עומד על 5.31, שזה נמוך יחסית. אוקיי, נכון שזה, כמו שאמרנו, מתקדם ביחס ל... מי ראינו פה? ביחס לאפגניסטן, נכון? ועדיין זה נמוך, כמו שסטטיסטה ציינו בדוח שלהם. אך ציון מדד העושר שלה עומד על זה. למדינות רבות עם ציוני מדד עושר דומים, יש תמ"ג של מתחת ל-10,000 דולר. פחות תיכנס שם למה זה תמ"ג וזה, כי גם דיברנו על זה לפני זה. אנחנו בהמשך גם נסביר יותר ונפרט עם שאלות, אז אנחנו נפרט על זה יותר. רק שבאמת זו סוגיה מעניינת מאוד, וזה עונה מבחינתי על השאלה, שוב, אנחנו כאינדיבידואלים קצת שונה, נכון, אני מישהו כותב פה, אנחנו כאינדיבידואלים זה קצת שונה, ועדיין זה נושא שאני מוצא אותו מרתק. האם כסף שווה עושר? קיבלנו פה ככה עוד זווית לענות על השאלה הזאת.